שלום, ושוב חזרנו לתוכנית נוספת. אני שמח לבשר לכם על מאות מיילים שהגיעו אלינו. גם אני וגם ההפקה עצמה נדהמנו לראות את כמות התגובות שלכם. תמשיכו להגיב, אני אשתדל כאן לענות לכל מי שאני אוכל. במקום לאבד זמן, ניגש מיד לשאלות. ניגש לשאלות כבר. יש לנו היום הרבה מאוד עבודה, אז ניגש לשאלה הראשונה. מאחר וחג הפסח ממשמש ומגיע, אז אני אתייחס קודם כל לשאלה שנוגעת לחג, ואחר כך לשאר השאלות. שלום יצחק, שואלות אותנו עליזה. אנחנו לפני ערב חג הפסח, ותמיד בערב החג יש מריבות ויכוחים סביב השולחן, בין האחים והגיסים, מי ינהל את הסדר ולמי יקשיבו. במקום ליהנות, אנחנו מצטערים כל שנה שהתאספנו מחדש. מה ניתן לעשות? ובכן, אנחנו יודעים שהרבה מאוד משפחות מתאספות, וזה רגע או לשמחה גדולה או למריבה גדולה. ורבים לצערי הרב מגיעים עם כל מיני מטענים ואנרגיות שליליות, והערב מסתיים במפח נפש במקום בשמחה גדולה. אחרי הכל זה ערב חג, וליל סדר אמור לסדר את הדברים. לכן אני ממליץ, וגם המלצתי באתר, לקחת חומר שנקרא מסקות הזהב. יש לי כאן את החומר הזה כדי להראות אותו. זה חומר שהוא סופח אליו אנרגיות שליליות. מעבר לזה צריך להדליק נרות מראש במקום שאליו אנחנו מייעדים את הכינוס של האנשים. יש כאלה שעורכים את זה בסלון, יש כאלה בכניסה לבית, יש כאלה בחצר, כל אחד היכן שהוא עורך את הכינוס, שם להדליק נרות כמה שיותר. ברגע שעשינו שימוש במסקות הזהב והדלקנו נרות, אני יכול להגיד לכם שמניסיון של שנים עברו, הערב חג הזה עובר לו בשלום ובשקט, באהבה, עם אנרגיות טובות, עם הרבה נתינה, וזה בעצם מה שאנחנו רוצים ולזה אנחנו שואפים. אז מאחר ואנחנו לפני ערב חג, זה הדבר שאני ממליץ עליו, ונמשיך לשאלה הבאה. שואלת ורדית, שאלתי, האם ישנה חסימה בזוגיות? אינני מוצאת זיווג נאות, כל זיווג מיד מתבטל, ואם כן, מי המיועד? מי המיועד? זה רק הוא יודע, אף אחד לא יודע. יש כאלה שהיו בטוחים שהנה המיועד הגיע איתם אל החופה, וברגע האחרון הוא ברח. אז מי המיועד? אנחנו לא יכולים לדעת, אבל לפי הפתיחה שעשיתי, יצא שיש חסימה מאוד גדולה, שנובעת כנראה מקשר עם גבר נשוי, או מישהו שניסה לקשור אותך. מישהו שמאוד רצה אותך ואת לא רצית אותו. לדעתי יש כאן קשר שהיה קשר אסור בעברך, וזה מה שגורם לך להיעצר בתחום הזוגיות. ניגש לשאלה הבאה. אני רוצה לדעת מה ומתי לבני יהיה קשר רציני. בחורה טובה לנשואים, כי הוא אחרי נשואים של 11 חודשים שכשלו, והשאירו לדעתי כאב עמוק בליבו. הבחורצ'יק היה נשוי 11 חודש בלבד. זאת אומרת, אפילו לא השלים שנה. אז אי אפשר לקרוא לזה ממש נשואים. אני עשיתי על זה פתיחה ככה די ארוכה ודי עמוקה, הייתי אומר. ואני יכול להגיד מספר דברים. א', הבחור מראש ידע שהבת זוג הזאת היא לא לחתונה. משהו משך אותו אל תוך המערבולת הזאת, ולדעתי זה מעשה קשירה, מעשה כישוף. זה מה שמשך אותו אל תוך זה. ואחרי שהמעשה התממש, זאת אומרת,
כשעושים כישוף והכישוף מתממש, הוא מתבטל בדרך כלל, ואז הבחור מתעורר. אם לא ממשיכים לעשות, אז בדרך כלל הבחור מתעורר, וזה מה שקורה, זה מגיע למצב של גירושים. הנושא של הכישוף הוא נושא מאוד רחב בקבלה המעשית, ובכלל כל הדתות בעולם מתייחסות לנושא הזה. מאז ומתמיד אנחנו מכירים את זה, עוד ממצרים העתיקה, מהמחשבים של פרעה, וכל התורה שלנו לאורך כל הדרך מזהירה אותנו מפני הנושא הזה. יש הרבה מאוד סוגים של כישוף. אני כותב עליהם בהרחבה בספר שלי שנקרא הצלחה עם קבלה. זה הספר. אפשר למצוא הרבה מאוד מידע גם באתר בנושא, אבל אני אתן לכם כאן סקירה בנושאי הכישוף. ניתן לעשות כישוף באוכל, בשתייה, בטקס, בהשבעה ובקבורה. חלק מהדברים האלה אולי אתם שמעתם. באוכל, זאת אומרת שאת המעשה כישוף עצמו אנחנו נותנים לאדם שאנחנו רוצים להשפיע עליו באוכל. עכשיו, מה זה להשפיע? לשלול את חירותו, ולכן זה אסור על פי התורה. בעצם הקדוש ברוך הוא נתן לנו את החירות, ומעשה כישוף הוא לכופף את הטבע לרצוננו, ולהשפיע על אדם נגד רצונו, שהוא יעשה דברים שהוא לא רוצה מבחירה חופשית. לכן הכישוף הוא אסור. המעשה שנעשה באוכל או בשתייה, אלה מעשים בדרך כלל שצריכים להיות עקביים, שבועיים, חודשיים או משהו כזה, שפשוט אותו אדם לא יתעורר מתוך זה, מתוך הכישוף שנעשה לו. יש הרבה שטוענים שכישוף של מחזור של אישה הוא כישוף חזק. לא, ממש לא. אין לזה שום קשירה, להפך, האישה קושרת את עצמה כשהיא עושה את זה. זו אמונה תפלה ומקורה במרוקו. זה לידיעה כללית. טקס, ישנם טקסים שעושים סביב אותו אדם או סביב חפצים שלו, כדי לקשור אותו, להשפיע עליו, או לגרום לו להיכנע למשהו שאנחנו רוצים. כמו לדוגמה, אם אני הולך למשפט נגד מישהו, ואני אעשה טקס כישוף עליו, אז במשפט תדבק לשונו לחיקו. זאת אומרת, הוא לא יגן על עצמו, הוא פשוט יהפוך למשהו שנמצא שם, אבל לא משהו בעל השפעה על השופט. זו דוגמה. יש כישוף שנקרא השבעה. ופה בעלי מקצוע עושים את הכישוף הזה. לא כל אחד יודע לעשות את זה, כי פה אנחנו מערבים רוחות, זה נקרא רוחות ושדים. יוצאי תימן הם מומחים לנושאים האלה של השבעת שדים. יש להם גם הרבה מידע וספרים בנושא הזה. אני מכיר אישית אנשים שעוסקים בזה, עסקו בזה, אבל אני גם מכיר אישית ששילמו מאוד ביוקר על הנושא הזה. זה נקרא להשביע אנשים, או יותר נכון להשביע נשמות של אנשים שהלכו לעולמם, או שדים לעשות דברים עבורנו. עכשיו, אי אפשר סתם לקחת נשמה ולהשביע אותה שהיא תעשה. למה שהיא תעשה? התמורה באה אחר כך, והתשלום באה אחר כך, והתשלום הוא אלוהים ישמור, ולכן אסור להתעסק בנושאים האלה. יש עוד טקס אחד שכנראה רבים מכירים, ואני אומר רבים מכירים כי מכל האנשים שמגיעים אליי למשרד, אז אני יודע גם מה עושים ואיך עשו. נקרא טקס קבורה. כאשר אנחנו לוקחים תמונות או חפצים או כל מיני דברים של אנשים שאנחנו רוצים להשפיע עליהם ולהכניע אותם, ובטקסים מאוד ספציפיים אנחנו קוברים את זה בבית קברות. יכולים לקבור את זה בקבר רענן, יכולים לקבור את זה בקבר ישן. הכל שאלה של איזה סוג טקס אנחנו עושים. כמו שאמרתי, יש הרבה מאוד סוגים של כישוף, יש עוד סוגים של כישוף, יש הרבה דרכים לכישוף. גם הוודו זה חלק מכישוף. הנושא הזה של הכישוף הוא נושא מאוד רחב, מעטים יודעים להשתמש בו. פה בארץ בכל מקרה אני לא מכיר הרבה אנשים שיודעים להתעסק בזה.
ולפעמים הרצון להתעסק בזה גורם לנזקים גדולים יותר מאשר תועלת. ולכן אני מציע מאוד להיזהר כאשר אנחנו פונים למישהו והוא אומר שהוא מתעסק בכישוף. אותו אחד שאמר, הקראתי את שאלתו, לדעתי נעשה עליו כישוף לפי הפתיחה, ולכן הוא התגרש אחרי 11 חודש. הוא נשאר עדיין תחת הכישוף, זאת אומרת הוא נשאר תחת חסימה עדיין, ויש מקום להסיר את החסימה הזאת כדי שההמשך של הדרך שלו ייפתח והוא יוכל באמת ליצור זוגיות נורמלית, זוגיות שבה הוא יגיע לחופה וקידושים נכונים וגם יביא ילדים בעזרת השם ויבנה בית בישראל. קיבלנו שאלה מנירה, היא בחורה מוסלמית לסבית, והיא שואלת האם לדעתי אני אוכל לעזור לה להחזיר אהבה שלה, ואם לא, מה כדאי לעשות כדי לשכוח את האהבה שהיא הייתה בה? היא הכירה מישהי אחרת כבר, אבל היא לא מצליחה להתחבר אליה רגשית, כי היא עדיין מאוהבת בבחורה הקודמת. אז נתחיל ככה. קודם כל נירה, יש כאן מקום לעשות ניסיון להחזיר אותה. במידה וזה לא יצלח, אז אני אמליץ לך לעשות שימוש בחומר שנקרא אינסת אל-חוב. אינסת אל-חוב זה לשכוח אהבה. זה החומר שיעזור לך, מה שנקרא להקרות את אהבתך אל אותה אחת שאת כל כך נקשרת אליה. כי הקשירה הזאת הרגשית אליה כל כך חזקה, היא זו שמונעת ממך להמשיך להתקדם קדימה. ואני יודע שזה לא פשוט ולא קל במגזר שלך, לכן ככל שתחליטי מהר יותר שהאהבה הזאת נגמרה, אז כדאי שתפתחי לך את המערכת מחדש ותתחילי לרוץ קדימה. אל תישארי אחורנית עם זה, כי זה דבר שיעזור לך, שלא יעזור לך להתקדם, אלא יעכב אותך באהבה. שאלה נוספת שקיבלנו כאן מפיטר. כרגע הבן נמצא בהליך משפטי כתובע בגין לשון הרע. הבן שלו תובע בבית משפט לשון הרע. ויש לי תחושה שהנתבע משתמש בכישוף. שאלתי היא, האם זה נכון בחשד שלי, ואם הבן שלי ינוקה מלשון הרע ויזכה בתביעה. קודם כל, אם הוא יזכה או לא יזכה בתביעה, זה נשאיר לשופט. מאחר והקדוש ברוך הוא פקד עלינו שופטים, אז אנחנו ניתן לו להחליט אם היה או לא היה. לגבי השימוש במעשה טומאה, אכן אני יכול לומר שבמקרה הזה יש מעשה, דבר שנקרא סיטרא אחרא בפתיחה. יצא סיטרא אחרא, ככה שאכן יש סיכוי שנעשה מעשה טומאה. אני דיברתי על זה גם בקטע של הכישוף, שכשאנחנו רוצים להשפיע על מישהו, יש דרכים לעשות את זה. לדעתי, כן נעשה כאן משהו, ויש מקום כמה שיותר מהר להסיר את זה, כדי גם להגיע למשפט צדק. יש קמאה שנקראת חותם לצדק ומשפט. כשאני אומר צדק ומשפט, אני מתכוון לא להשפיע על השופט לטובתי או משהו, אלא להוציא את הצדק לאור. זאת אומרת, אם הבן שלך הוא אכן צודק, הצדק יצא לאור. היו לי כבר כאלה שרצו כזה דבר, וכשהסברתי שהצדק יצא לאור ולא ישפיע על השופט לטובה, אז היו כאלה שאמרו, טוב, אז לא צריך. פונה אליי אתי, והיא אומרת, אני מבקשת שתעזור לי להסיר את הספק שאולי יש עליי משהו. לפני חצי שנה החלקתי במדרגות, במדרגה האחרונה, ושברתי את הברך. הייתי בגבס כחודש וחצי, ואז שוב החלקתי באותו המקום, על אותה הרגל, ושוב במדרגה האחרונה, והקמתי את כף הרגל. והפעם גם נחבטתי בראש ועל המדרגות העליונות, כשאני בולמת עם המרפקים את הנפילה. היום המרפק כואב לי מאוד, למרות הטיפולים מהאורתופד שאני מקבלת, ואני
יחזור אליו שוב לטיפול. כל זה נראה לי חשוד. בבקשה, תאיר את עיניי. במקרה הזה אני מאוד רוצה לעזור לך, אבל אני צריך לעשות פתיחה. בפתיחה, על פי הפרטים שמסרת לי, אני אכתוב כאן את שמך. אני אבצע פתיחה כדי לראות אם אכן יש כאן משהו שנעשה, כי בכל זאת זה חריג ליפול פעמיים על אותו מקום ולהישאר לסבול. עושה אני מעשה זה, כיוון שמגיע לך בחודש אלא עושים משימוש זה נהר בכל אשר יוצר מעדן וחבר צריך הוא הכל לצאת מלפני המלך בכל שעת דרך סקט כמו של אשר קורא זו לך בכל אשר אלה עונים מהם לך בכל אשר מעשה זה הרשעים של אותם עטרת, ראויים לעטר אותם בכל אשר מלכות חר וראשו ונותן לו להיכנס אל המלך כל אשר מעשים אלה למטה ואשר נפשות רשעים היו מן הסטרא אחרא ואז מתכבדים הכבוד וחושב וכל אשר אלה בשמחה שלמה. טוב, יש כאן דבר שנקרא סטרא אחרא, נעשה על ידי רשעים, יכול להיות שכנים או אנשים קרובים אלייך, שסטרא אחרא, כמו שהסברתי גם בעבר, זה מעשה שהוא בטומאה, מעשה שאנחנו יכולים לקרוא לו כישוף, או מעשה שאנחנו יכולים לקרוא לו סוג של מגיה כדי להשפיע עליך לרעה ולפגוע בך ובנפשך. זה בגופך ובנפשך. אני חושב שנעשה לכם מעשה שהוא גם ליד ביתכם, בחלקתכם. זאת אומרת, אם את גרה בבית פרטי, או בית עם קומות, ויש לכם חצר קדימה, יכול מאוד להיות שאו בחצר תמנו דבר מה, או אולי בעציץ שקרוב לביתך, דבר מה שקשור אלך באופן ישיר, ולצערי הרב, זה משהו כדי לפגוע בך. אני מציע שבמקרה הזה קודם כל תערכי חיפוש, כמו שאמרתי, על פי הממצאים האלה, בחלקתך, במקום שהוא קרוב אלך, ותראי אם יש משהו שהוא חריג. אם יש לך עציצים ליד הבית, תחפרי באמצע, תראי אם אין משהו שהוא לא שייך לעציץ. לפעמים זה בא כחבילה קטנה, בנייר כסף, או דברים כאלה, או בניילון אפילו, ויש בפנים חפצים שאת לא מכירה, לא שמת בעציץ מעולם, או אולי אפילו חפירה שהיא קרובה אל החצר וכניסת הבית אליך. במידה ומצאת, את יכולה ליצור איתי קשר, אני אבדוק איתך יחד מה זה, ואני אגיד לך מה לעשות עם הדבר הזה ואיך לבטל אותו. במידה ולא מצאת, אני מציע להגיע לפתיחה, ואז אני בפתיחה מלאה איתי מספר פעמים. אני אשתדל לעלות על מה נעשה, כדי פשוט לתת לך פתרון לדבר. לפעמים הגבורה היא לא נעשית דווקא בחצר, אלא במקום רחוק ואנחנו לא מוצאים אותה, ויש דרך לבטל את זה, כדי להסיר ממך את הדברים. פעמיים באותו מקום, פגיעה פיזית, אומר שיכול מאוד להיות שנעשה דבר מה כדי לפגוע. שואלת סבינה, שלום, רציתי לדעת מה יהיה עם המצב הכלכלי, ואני רוצה ללמוד בניית ציפורניים ולעבוד בבית. האם כדאי לי? היום אני עובדת במשק בית וקשה לי מאוד בריאותית. אז עשיתי פתיחה עבורך, ויצא ככה. קודם כל, לכי ללמוד, ואל תחכי, את כבר הרבה זמן חושבת על זה כנראה. לפחות 3 או 4 שנים. אז התעכבת לשווא, וזה חבל.
כי אני חושב שתצלח דרכך מאוד, יש לך יכולת רוחנית מאוד טובה, וגם תצליחי מאוד במה שאת תעשי. זה אומר שרוצי ללמוד בניית ציפורניים וכל מה שקשור לזה. מה שכן הייתי נותן לך טיפ לנושא הזה, זה לבצע פעולה עם חומר שנקרא אל-דהב, לפרנסה ושפע. אל-דהב לפרנסה ושפע זה החומר הזה שמכיל בתוכו אבקת זהב, מטפטפים אותו בדרך כלל על שטר של 50 שקלים, ואז הוא מצפה את השטר במין שכבת זהב. מקפלים את זה ואומרים במרוקו שאיפה שהשטר הזה נמצא לא חסר כסף אף פעם. אז קודם כל ללמוד רוצי. זה הטיפ שאני יכול לתת לך כדי גם להצליח בנושא של הפרנסה. בעבר לזה, לא היית צריכה להמתין עד היום כדי שהבריאות שלך תידרדר, ומבחינה בריאותית אני מציע לרוץ לרופא ולא לאף אחד אחר. כל בעיה שהיא בעיה בריאותית, אנחנו צריכים ללכת לרופא. לא לקבליסטים, לא למיסטיקנים, לא לרבנים ולא לאף אחד. כותבת לנו עדן, נולדתי עם השם עדנה ושיניתי לעדן לפני כעשור וחצי, זאת אומרת 15 שנה, ואני מתקשה למצוא פרנסה. למדתי משפטים, כנראה שהיא הפסיקה, עברתי לתחום הפרסום, רוצה להתקדם בארגון גדול, לא מצליח לה, לא מצליחה להשתלב בכל הזימונים שהיא מקבלת, מסתיימים לה באחת מה שנקרא. גם התחום של הזוגיות שלה הוא כנראה בעייתי מאוד. היא מבקשת כאן לדעת מה קורה. קודם כל, ולפני הכל, אני אסביר את נושא השם. אני מניח, אם את נתת לעצמך את השם הזה, לבד בחרת אותו, מה טוב. אם מישהו נתן לך את השם הזה, זה אסור. כתוב בתורה, יעזור הרב בכל מלבד מתן השם. מאחר והשם שייך לשם. אני אפרט יותר בהמשך, בפגישות הבאות שלנו, על נושא השמות והאותיות וכו'. אבל אני אתן לכם טיפ בנושא של השמות, ואני אסביר מה המשמעות של השם שלנו. ביהדות, שמו של אדם גורלו. לא ההורים אלה שנותנים את השם. השם, אומרים, בא משמיים, מהשם. ההורים הם בסך הכל צינור שמשמש להולכת השם משמיים, כי זה הגורל של הילוד. הרבה פעמים קורה שאנחנו פוגעים בגורל, נקרא לזה, על ידי זה שאנחנו לא נותנים שם בהסכמה, או שאנחנו נותנים שם כבוד במקום שם לילוד. זה אומר שיש הרבה כאלה שקוראים לילד אברהם על שם סבא. זה בסדר, אבל זה נקרא שם מושאל. אומר שלילוד בעצם אין שם, כי אנחנו הלווינו מסבא את השם ונתנו לו. לכן יש לתת שתי שמות. שם אחד לילוד בהסכמה של שני בני הזוג, ושם נוסף שזה שם כבוד. עם זה אין שום בעיה. אם אנחנו נותנים רק שם לילוד על שם מישהו, זאת אומרת שאין לו שם שלו פרטי, אומר שסביר להניח שהוא יתקל בהרבה מאוד בעיות במהלך חייו, ובעיקר בתחום של זוגיות, ליצור מצב זוגי. יש הרבה שנותנים שמות על מישהו שהלך לעולמו בגלל מחלה קשה או דברים כאלה. השם הזה נקרא שם כבוד, כמו שאמרתי, וזה בסדר, אין עם זה בעיה. הבעיה היא שאנחנו צריכים לתת לילוד שם פרטי משלו, שלא קשור לשמות של אחרים. עכשיו, שם של ילד עד גיל 13 אפשר להחליף, רק ההורים יכולים להחליף. אסור שמישהו ייתן להם שם. זאת אומרת, אני שומע הרבה פעמים רבנים שאומרים לאנשים תחליף לו את השם, הכל יהיה בסדר. לא ולא. קודם כל, אסור להם לתת שם. אין להשתתף ברעיון של השם. זאת אומרת, גם
אסור להגיד איזה אותיות יהיו, או דברים כאלה. מקסימום, הבן אדם יכול, אם הוא בעל מקצוע, יכול לבדוק את השם שההורים בחרו, ולהגיד אם זה שם טוב או לא טוב. רצוי תמיד שיהיה אות משותפת בשם שאנחנו נותנים עם השם של האמא. אות משותפת, מה שנקרא המשכיות. עד גיל 13, כמו שאמרתי, ההורים יכולים להחליף את השם בלי להתייעץ עם הילד. מגיל 13 עד גיל 18, השם יוחלף, אם יוחלף או יתווסף, על ידי ההורים והילוד יחד, בהסכמה מלאה של כולם. מגיל 18 ומעלה, כל אדם הוא לעצמו. זאת אומרת, אני לא יכול להגיד למישהו, תוסיף לך את השם יעקב, או למישהי תוסיפי את השם זה וזה. אין כזה דבר. רק הבן אדם יבחר שם משלו, הוא יכול לבחור 2 או 3 שמות. אני בדרך כלל כשפונים אליי, אני אומר, תבחר 2 או 3 שמות, כשאתה מתחבר אליהם, אני אבדוק, אני אגיד מה הכי מתאים מביניהם. אבל לעולם אני לא אתן את הרעיון, או את הכיוון, או איזה אותיות, או איזה מספרים. אנחנו נדבר גם על המספרים, כי כמו שאני לא הופך את התאריך לידה שלי לאותיות, ככה אני לא הופך את השם שלי למספרים, שזה טעות אחת גדולה, שבחלק שאני אסביר בנושא הנומרולוגיה, אני אתעכב על זה גם כן, כי יש כאן, אני קורא לזה הטעיה, כי רבים אינם יודעים את נושא הנומרולוגיה על בוריו, ולכן אני גם את זה אסביר. כמו שאמרתי, הנושא של השם מאוד חשוב. לא לוקחים את השם ומחליפים אותו, בשום פנים ואופן. אנחנו יכולים להוסיף שם, אבל לא להחליף. לא למחוק שם שנולדנו איתו. לא מתעסקים עם השמות. שם זה דבר שהוא בא מהשם, זה בא משמיים. לא מתעסקים. אם הגענו למסקנה, באמת, אחרי בדיקה לעומק, שהשם הוא הדבר שמפריע לנו, או הוא לא ניתן בהסכמה מלאה של בני הזוג, או שהוא ניתן על שם מישהו ולנו אין שם, אז יש מקום לבדוק, להוסיף שם. אבל לא מוסיפים שמות, לא משחקים עם שמות. זה דבר שיכול לפגוע בנושא הזוגיות שלנו, ולא אחת גם בפרנסה. ואדם בלי פרנסה וזוגיות, אנחנו יודעים מה יכול לקרוא לו. אז התשובה היא לעדנה, שאם השם שלך ניתן לך על ידי מישהו אחר, השם הקיצור לעדן, אני מציע שאו תורידי אותו, או תשני אותו את בעצמך למשהו אחר שאת רוצה. בהמשך השאלה שלך, שלדעתי אם את תסירי את זה ותסירי דברי קודש אשר נמצאים באמתחתך, אומר אם יש לך תהילים קטנים, תפילת הדרך, כל מיני דברי קודש בתיק שלך, או קמעות ישנים או דברים כאלה, להוציא אותם מהתיק. לא הולכים עם דברים כאלה, כי אנחנו הרבה פעמים טועים, וכמו שאמרתי כבר, נכנסים עם זה לשירותים, ואסור להיכנס לשירותים עם דברי קודש. אסור. זה יוצר אצלנו עכבות, וזה עושה את הפעולה ההפוכה ממה שאנחנו מצפים. אם אנחנו מצפים שזה יביא לנו מזל, אז זה פשוט עושה פעולה הפוכה. לכן, אם יש בחזקתך דברי קודש בתיק, אני ממליץ להוציא אותם, ולדעתי הדרך שלך כן תיפתח. כי אין לך משהו חלילה וחס שנעשה בכוונה תחילה כדי לפגוע בך. אלה דברים שהם באים מתוכך. אז אני לא רואה בעיה של חסימה. שאלה נוספת שולחת לנו לינדה. היא כותבת ככה: שלום יצחק, הייתי אצלך לפני כמה חודשים וקיבלתי חותם שלמה. הבעיה אז הייתה שנפרדתי מהחבר שלי, ובעזרת השם ובעזרתך הוא חזר אליי. אבל הרגשתי שזה בא על חשבון המצב הכלכלי שלי שהולך ומתדרדר. בהמשך יש לך כאן גם שאלה על אחיך, אבל קודם כל אני אתייחס לזה. קודם כל אני שמח מאוד שהחבר שלך חזר והחותם כן החזיר אותו בחזרה. אני זוכר שהייתה איזושהי עכבה, כנראה שהיא הוסרה. לאלה שרוצים לדעת מה זה חותם שלמה, אז זה הדבר שנקרא חותם שלמה.
הוא נכתב על פי שם, תאריך לידה ושם אימא של בני הזוג שאותם אני מכניס פנימה. זה יכול להיכתב למשפחה, זה יכול להיכתב לכל אחד, כמובן שיש לזה ייעוד משלו. אז קודם כל אני שמח שהוא חזר. שנית, אין קשר בין זה לבין המצב הכלכלי. יכול להיות שהמצב הכלכלי בארץ משפיע, אבל יכול מאוד להיות שיש משהו שאת תצטרכי לעשות. אני לא מחבר בין השתיים. זאת אומרת, החותם נכתב כדי להחזיר את בן הזוג שלה, והוא חזר, ואני שמח. אין כאן מצב של בעיה כלכלית שהחותם יוצר חלילה, ממש לא. לגבי אחיך, את כותבת לי כאן שהוא מצבו הולך ומתדרדר מכל הבחינות, ממש כמו שאני רואה כאן, ומה שאת כותבת זה לימודים, זה עבודה, זה זוגיות, זה כמעט כל מה שהוא נוגע, הוא נכשל בו. ומאחר והוא לא מאמין בנושאי הקבלה והמיסטיקה וכל זה, אז את שואלת איך ניתן לעזור לו. ובכן, אפשר לעזור לו, גם בלי שהוא יאמין. זה בסדר. לא צריכים אמונה גדולה, אנחנו בדרך כלל עושים פעולות רבות למען אחרים, ולא תמיד הם יודעים את זה. מגיעים אליי לא אחת הורים שיש בעיה עם הבן או הבת שלהם, והיא לא מאמינה, והיא לא רוצה לבוא, ובשבילה זה הכל קשקוש. זה בסדר. מותר לכל אחד לחשוב בדרך שהוא רוצה. יש אפשרות לעשות פעולות גם מבלי שהם ידעו, ולעזור להם. אבל במקרה הזה תצטרכי להגיע אליי שוב, כדי שאני אעשה דרכך פתיחה לאחיך, ואז אני אומר לך מה ניתן לעשות, גם בלי שהוא יגיע, כדי לפתוח לו את הדלת ואת השער, כי אני רואה שכן ממש מצבו, כמו שאת מתארת, מכל הכיוונים לא בסדר. הכל. שאלה הבאה שלחה לנו ענת, והיא שואלת, שלום יצחק, אני גרושה 10 שנים, ללא זוגיות בכלל, בכל השנים האלה. שום מערכת זוגית היא לא הצליחה לפתוח. האם יש לי סיכוי לאהבה או זוגיות נוספת? תודה, ענת. שאלה נוספת היא על הפרנסה שלה. היא עצמאית, עובדת מאוד קשה ולא ממש רואה את האור. משמע חוסר ברכה בכסף. אין לי בית, שכירות גבוהה וכו' וכו', מצב כלכלי שלי די ירוד. תודה. ובכן, ענת, לפי הפתיחה שאני רואה, היו לך גירושים מאוד מכוערים. זאת אומרת, הייתה מלחמה מאוד גדולה שמה בגירושים שלך. אני מניח שעד זו שרצית להתגרש, אני חושב שנעשה מהצד השני איזושהי פעולה כדי לקשור אותך ולהשאיר אותך במערכת הזוגית, כדי שלא תצאי ממנה. וזה לא הצליח. בכל זאת התגרשת. אבל הסגירה הזאת נשארה, ולכן יש לך את הקושי לפתוח מערכת זוגית חדשה. יש מספר פעולות שהייתי ממליץ לך לעשות. קודם כל, את יכולה להיכנס לאתר אצלי, יש לך בדף שנקרא קמעות וסגולות הרבה מאוד עצות שאת יכולה להשתמש בהן כדי להסיר ממך את החסימות האלה. במידה וזה יצליח, תבורכי, אני אשמח. אם לא, תוכלי לפנות אליי שוב, ואז אני אבדוק יותר לעומק מה קורה איתך מהבחינה הזאת. למרות שאני אומר עוד הפעם, אם יש לך דברים שקיבלת מהבן זוג שלך והם עד היום בחזקתך, כמו טבעת נישואין או מתנות או דברים כאלה שקיבלת ממנו ונשארו אצלך, וקיבלת את זה בתקופה, נגיד מתנות שקיבלת בתקופה שכבר רצית להתגרש, או כבר היה מה שנקרא מערכת של גירושים בפועל, כדאי שתיפטרי מהדברים האלה, כי הרבה פעמים נתינה של חפצים גם יוצרת עקבה וחסימה. אז גם תוכלי להשתמש באתר אצלי, בעצות שקיימות שם, גם להתנקות מהדברים שקיבלת מבן הזוג שלך, או מחמתך, או מחמך, או מאחותו, או מישהו שמהצד שלו נתן לך. אני מעריך שכן תיפתח הדלת לזוגיות חדשה.
בכל מקרה, במידה ותעשי את זה וזה לא, אז תוכלי לפנות אליי, אני אשמח לעזור לך כדי לפתוח לך את הדלת. שולחת לנו נילי שאלה, היא פרודה מבעלה, והרבה שנים הם חיו לסירוגין. כל פעם הוא הלך למישהי אחרת וחזר הביתה. כל פעם הוא הלך וחזר הביתה. מה שנקרא חזר לסורו. בגידות, בשפע, נמאס לה. עכשיו הם חיים בנפרד. יש לה אמונה חזקה שהוא כן שלה והוא כן צריך להיות איתה. אוקיי, עשיתי פתיחה. קודם כל, זה טבעו של האדם הזה, הבעל שלך. אני לא אציין שמות כאן, אבל זה טבעו של האדם הזה. הוא אדם שיבגוד תמיד. אין מה לעשות, זו תכונה טבעית שלו, הוא לא מסתפק באחד. אדם שיש בו מה שנקרא יצר ההתרבות. ככה אני קורא לזה. אבל בכל זאת יש משהו שאפשר לעשות. הקבלה מודעת גם לדברים האלה, שהרבה מאוד בעלים הם בעלים בוגדים, ולכן יש אפשרות לעשות דבר שנקרא קשירה על פי כתובה. זאת אומרת, אני הסברתי ואני חוזר ותמיד מסביר שאסור לקשור בן אדם נגד רצונו, אבל הכתובה היא מרצונו. הרי הכתובה היא חוזה בין שתיכם, שאתם חותמים עליה, הוא חותם עליה בחתונה, כשהוא נושא אותך לאישה. ולכן יש דרך לעשות פעולה שהיא נקראת קשירה על פי כתובה, ולא חלילה וחס לכפות את רצוננו עליו, או חס וחלילה לשלול את חירותו. אומרים שקשירה על פי כתובה תגרום לאדם גם אם יבוא עד אליה לא יבוא בה. זאת אומרת, גם אם הוא ירצה לבגוד, לא יצליח. זה נקרא חותם לקשירה זוגית, נעשה רק לאנשים שהם נשואים או על פי דת משה וישראל או על פי דתם, אבל נשואים בלבד. אסור לעשות את זה חס וחלילה, חס ושלום, למישהו שהוא לא נשוי. זה לא יעבוד פשוט. אז חבל על ההוצאה ועל ההשקעה של הזמן וההמתנה. אני מציע לך, מאחר ובן הזוג שלך הוא כזה טיפוס, לנסות לעשות את הפעולה הזאת שנקראת קשירה על פי כתובה. זה סוג של חותם שנכתב במהלך 28 יום, על קלף כשר, בדיו כשרה, על פי השמות שלכם, תאריכי הלידה שלכם, ואני מאוד מקווה שהדבר הזה אכן יסיר אותו מסורו ויהפוך אותו לאיש בית בחזרה. מעבר לזה לא ניתן לעשות כלום. אני מניח שגם ידעת לפני החתונה שהוא כזה, מה שאנחנו קוראים שובב. אי אפשר לשנות את טבעו, זה טבעו של האיש. עד כאן להיום. בפעם הבאה נענה על שאלות נוספות, וגם ניכנס לנושא הנומרולוגיה קצת יותר לעומק, כדי להבין את משמעות המספרים ומה כל מספר בתאריך הלידה שלנו אומר, ותראו איך אנחנו לומדים נומרולוגיה בזמן כזה קצר. תודה, נתראה בפגישה הבאה שלנו.